אתה יודע איך אומרים חימה סוכנים וריבה באנגלית? לא בנג'ריס. לא בנג'ריס. תגיד את זה במבטא אמריקאי רגע. קינר בדנג'ריס. קינר בדנג'ריס. מה אתה הולך לעשות אחרי בית ספר היום? כלים. או, זה מאוד יצירתי. ומה אתה עושה עם החבר? באי, שישבוקס. באי, הנה, אתה עכשיו יכול לאחל לעם ישראל משהו למשך השבוע או למשפחה. יש לך משהו שאתה רוצה לאחל להם? שיהיה לכם יום כיף, בלי שיעורי בית. זה איחול מעולה. מעולה, כולם נצמידים. תביאו לי רגע את הטלפון רגע. הלו, שרת החינוך. אני רוצה שתכפיל את השיעורי בית לכל הילדים, הבן שלי דוד ביקש. היא אומרת שאם אתה ממש מבקש, אפשר אפילו פי שלושה. לא, לא. לא? אז פי שלושה. יאללה, סגרנו. לא צריך. בסדר, אז בזכות דוד בנט קיבלנו פי שלושה שיעורי בית. מה אתה אומר, עכשיו אתה תהיה פופולרי בבית ספר? כן. בוקר, בוקר. יאללה, שיהיה לך יום טוב.